להוסיף פה משחקים, להתחלק להם. Is Jesse supposed to be in it? שעמם לי. שלום, מה נשמע? כן. כן, מה? אפשר ללמוד איתך משחק? כן, בטח, זה הבן שלי, יאללה, אין לי סידור, ואיפה הכיסא? אתה לא צריך את זה. זה פשוט כמה, כן, גם. אבל אין לי יאללה, סידור. בוא אני אלמד. נח לי נדע, אתה לא צריך להגיד השם. אני לא מרגיש טוב. אני קצת אלך לישון, טוב? אוקיי, אתה בינתיים תלמד תורה. אבל בוא תבדוק על היום כמה דקות איך אני מרגיש. מה אני עושה? השם אלוקיך, אלוקינו אדם נרוץ, וכל הגשם המוות. בדיוק סיימתי את התורה, פספסת את השיר של השם. כן? אפשר לשיר עוד פעם? כן. השם אלוקיך, אגור לנו בזעקתו, לכול הגשם